שלום, מה שלומכם? הלוואי שהייתי זוכה לשמוע באמת ככה שאתם עונים לי מה שלומכם, איך אתם מרגישים. לא התראינו כבר כמה זמן, עכשיו חוזרים עוד הפעם, מטיילים לנו כאן בגן האמונה ביחד, ואני אוהב אתכם מאוד, אתם מקסימים, ואני כל כך שמח לשמוע את התגובות שלכם, כל התגובות היפות שאתם שולחים לי, זה משמח, זה מרומם את הלב, ממש נעים, לטוב, תודה רבה. הדבר הכי חשוב בעצם, יש הרבה דברים חשובים, צריך, כל אחד צריך באמונה כמובן, הדבר הכי חשוב בעולם שזה השלום, בעצם שלום, שלום בבית, שלום עם, בין בעל לאשתו, בין ההורים לילדים, בין חברים, כל אחד, וזה דבר שאנחנו רואים שיש עליו מה שנקרא מלחמה, כי באמת יש הרבה מחלוקות בעולם. אז היום נדבר על השלום קצת, בעזרת השם. התורה מספרת לנו על אהרון הכהן. אהרון הכהן שבני ישראל, שאהרון הכהן נפטר, אז בני ישראל מאוד בכו והספידו אותו, כי למה? מה כל כך מיוחד? כל הצדיקים מיוחדים. אבל אהרון, כתוב על אהרון שהוא, ככה המשנה אומרת, הווה מתלמידיו של אהרון, הלל אומר, הווה מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום, רודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. אומרים שהשלום הוא דרך בעצם להתקרב לאמת, לתכלית. מה היה מיוחד בעניין של אהרון? איך הוא היה עושה בעצם שלום? אז ככה חז"ל מספרים לנו שאהרון, הוא היה הולך, אם למשל שניים היו רבים אחד עם השני, אז הם לא היו מדברים, ברוגז, מה שנקרא ברוגז. אז הוא היה הולך לאחד, אומר, תקשיב, זה החבר שלך, הוא מתגעגע אליך, הוא חושב עליך, הוא מתחרט, הוא אמר לי שהוא מבקש סליחה, והוא כל כך רוצה להיות בקשר איתך ולאהוב אותך. ואז הוא הולך לשני, אומר לו גם אותו דבר, הוא אוהב אותך, הוא מתגעגע אליך, הוא ביקש סליחה, והוא רוצה להיות חבר שלך. ואז הם שניהם, הם מפגיש בין שניהם, והוא אומר, הנה הוא בא והוא בא, וטוב, נו, קדימה, יאללה, תתחבקו, תתנשקו וזה, תעשו שלום. ככה, וגם ככה בין בעל לאישה, וכן על בגלל זה, ככה המשנה אומרת, הווה מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום, רודף שלום, ממש, תרדוף אחרי השלום. אם מישהו פגע בך, אז כמו שלמדנו, למדנו את המדרגות של האמונה, אם מישהו פגע בך, מי זה פגע בך? הוא פגע בך? לא. זה אשר הקדוש ברוך הוא פגע בך. והוא היה בסך הכל שליח, הוא היה מקל. הוא היה מקל שלו בשביל לפגוע בך. כמו שלמשל עכשיו בן אדם בא ונותן לך מתנה. אז מי נתן לך מתנה? נכון? הוא השליח, הוא נתן לך את המתנה. אבל מי שלח לך את המתנה? בעולם. וככה אנחנו צריכים להבין, להסתכל על דברים, שאם בן אדם למשל יש לו איזה מריבה או מחלוקת עם מישהו, אז קודם כל ידוע שאסור להחזיק במחלוקת. זאת אומרת שככל שהם מחזיקים יותר במחלוקת ובמריבה אחד עם השני, ככל שהזמן עובר, אז ככה נהיה עוד יותר קשה להתפייס ולהתחבר, מאוד מאוד קשה. ובשביל זה צריך לא למשוך את המחלוקת, לא להחזיק במחלוקת ולנסות לעשות שלום איכשהו. עד כדי כך שכתוב שביום כיפור, ביום הכיפורים, כל דבר שבן אדם עובר ויש לו איזה מצווה שהוא, איזה עבירה שהוא עשה או דבר שהוא עשה, אז כל דבר כזה באמת הקדוש ברוך הוא סולח. יום כיפורים מגיע, הקדוש ברוך הוא סולח לנו וזהו, ככה זה נגמר. אבל אם בן אדם פגע במישהו, אז ככה ההלכה, שאם אדם פגע במישהו, אז הוא חייב לבוא לבקש ממנו סליחה. זה מחובתו לבקש סליחה. כי אם הוא לא ביקש סליחה, הקדוש ברוך הוא לא יכול לסלוח. לא יכול. בשביל זה צריך לראות כמה גדול הוא השלום. עד כדי כך שחז"ל מפליגים ואומרים, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה, אלא השלום. שרק, וגם שמו, אחד מהשמות של הקדוש ברוך הוא, זה שלום. זה השלום, זה הכל. שלום זה גם לשון שלמות. לשון שלמות. זה השלום.
וזה חשוב מאוד, חשוב מאוד לדעת הנקודה הזאת, לדעת שאין לעשות הכל, הכל, הכל בשביל השלום. הגמרא במסכת תענית, הגמרא מספרת לנו, ככה, נגיד את זה קצת בלשון הגמרא, תנו רבנן, לעולם יהיה אדם רך כקנה, ואל יהיה קשה כארז. קנה, דבר שהוא רך. דבר שאם אתה, יש רוח, יש איזה מים, בדרך כלל קנים גודלים במים, אז אם יש מים, יש רוח, אז הקנה בדרך כלל הוא מתכופף, ואחרי זה הוא חוזר בחזר למקום שלו. ואל יהיה קשה כארז. ארז, ארז זה עץ, זה עץ גדול, זה גודל בלבנון, ארז זה לבנון, בדרך כלל זה גודל בלבנון, בעוד מקומות, וארז דבר קשה. הגמרא מספרת למעשה, ברבי אליעזר, רבי אלעזר, סליחה, רבי אלעזר, בנו של רבי שמעון בן יוחאי, שהוא הלך, הוא למד הרבה תורה, הוא היה אצל הרב שלו, אצל אחד הרבנים, ולמד הרבה תורה, והוא חזר, ממקום שנקרא מגדול גדור, והוא רוכב על, על החמור, ככה רוכב על החמור, ובוודאי שהוא גם ככה חושב כל מיני מחשבות גבוהות על, כל הלימוד, והוא היה ככה שמח, שמחה גדולה, ואומרת הגמרא, והייתה דעתו גסה עליו, מפני שלמד תורה הרבה. טוב, נזדמן לו אדם אחד שהיה מכוער. אדם מכוער. עכשיו, זה יכול להיות מכוער, לפי מה שהגמרא אומרת זה מכוער ממש. מישהו שהוא מכוער, מכוער בפנים. נראה כזה לא יפה. אבל המפרשים אומרים מכוער במעשים. רבי, ברור שרבי אלעזר, הוא ראה את הפנימיות שלו, הוא ראה את הדברים הפנימיים שלו. אז הוא ראה שהוא מכוער ביותר. האיש הזה ראה את רבי אלעזר, הוא קולטים שיש לו הדרת פנים, הוא ככה נראה ככה רב גדול. אז הוא אמר לו, שלום עליך רבי. אז הוא לא התייחס אליו. אמר לו עוד פעם, אמר לו שלום עליך רבי, ואז הוא הסתובב ואמר לו, רקע, כמה מכוער אותו האיש, כמה מכוער, האם כל אנשי העיר שאתה מגיע ממנה גם מכוערים כמוך? בספרים של הילדים מצויר איזה איש כזה מסתכל מכוער, באמת נראה מכוער, מסתכל במראה, הוא חושב מכוער או לא מכוער, מה אתם אומרים? ואז האיש הזה אומר לרבי אלעזר דבר מפחיד. אומר לו, לך לאומן שעשה אותי ותאמר לו כמה מכוער כלי זה שעשית. מה הוא אמר לו? הוא אמר לו, לך לקדוש ברוך הוא שהוא ברא אותי. הוא ברא אותי. ואם הוא ברא אותי ככה, זה רצונו שהוא יברא אותי ככה. זה רצונו. רצונו שיברא אותי שמן, יברא אותי נמוך, יברא אותי גבוה, יברא אותי רזה, יברא אותי חכם, יברא אותי טיפש, יברא אותי... ככה, זה אין. בורא העולם יודע בדיוק מה, מה שהוא עושה. אין כאן טעויות, אין שום טעות, זה מדויק, זה בדיוק. ואז הוא אמר לו דבר כזה. אז רבי אלעזר חושב, וואו, מה עשיתי? פגעתי בבן אדם. זה נורא. איך אפשר לפגוע ככה בבן אדם? ואפילו בן אדם יש לו מעשים מכוערים. מה יש לומר לו את זה? תכף נחזור לסיפור. רבי נחמן ברסלב כותב בספר הקדוש ליקוטי מוהר"ן. הוא כותב שם ככה. שאף על פי שמצוות תוכחה היא דבר חשוב. כמה חשוב להוכיח? כמו שכתוב בתורה, הוכח, תוכיח את עמיתך, ולא תישא עליו חטא. מה התורה אומרת לנו? שאם ראית איזה אדם עושה איזה עבירה, איזה משהו, מה אתה אמור לעשות לו? לבוא להגיד לו, סליחה, אני מבקש ממך סליחה, אבל מה שאתה עושה זה לא דבר ראוי, זה לא דבר בסדר, זה לא טוב. אומר לנו רבי נחמן, אז נכון שהתורה צפתה, אז רבי נחמן בסב אומר, אף על פי שבאמת זה מצווה לבוא ולהוכיח, מכל מקום, רבי עקיבא אמר בדור שלו, הוא אמר בדור שלו, תמהני, אני תמה, אני, נראה לי זה תמוע בעיניי, אם יש מישהו בדור הזה שיכול להוכיח. אומר רבי נחמן ברסלב, אם רבי עקיבא אמר את זה בדור שלו,
אז כל שכן אנחנו, שאנחנו לא יכולים להוכיח אף אחד, ואם רבי נחמן מברסלב אמר את זה לפני 207 שנים, שבדור שלו שהם היו כולם צדיקים, אז אסור להוכיח, אז אנחנו בדור שלנו צריכים להגיד כל שכן וכל שכן וכל שכן וכל שכן וכל שכן ככה מיליון פעם, שכל שכן שבדור שלנו אסור להוכיח. אסור להוכיח. כי למה? בן אדם, רבי נחמן מברסלב, הוא מדמה את זה לאיזה משהו, כזה קצת לא נעים אבל מובן יותר. אם יש, לא עלינו איזה נבלה, איזה פגר של איזה חיה, אז כל עוד שהיא שוכבת ולא זזה, אז אין לה הרבה אח, היא לא מפיצה הרבה אח. אבל אם תתחיל לגעת בה ככה עם הרגל, תיתן לה איזה מכה וזה, אז יתחיל הריח להתפשט. אומר ככה, זה המצוות הוכחה, שבן אדם מוכיח מישהו, הוא מבאיש את ריח הנשמות, הוא עושה, בן אדם לא יכול, הוא לא חשמו הערות, הוא לא חשמו שיעירו לו. בסדר, אז הוא עשה, אז הוא יעשה תשובה, אז הוא יבקש סליחה, אבל לא יכול לשמוע שבאים ומאירים לו הערות. מה זה הערות האלה? מה אתה מאיר לי הערות? וגם, אם אתה כבר מאיר לי הערות, יש דרך יפה לעשות את, להעיר הערות. באיזו דרך? לא בדרך של תוכחה, שאתה מוכיח, ואתה תבוא, תגיד את זה בנעימות. כל אחד רוצה שיגידו לו את המעשים הלא טובים שלו, לבוא להגיד לו אותם בנעימות, בנועם, בעדינות. לא בדרך של תוכחה, לא בדרך של קפדנות, לא בדרך של, בוודאי שלא להכעיס ולא להרגיז. כל אחד רוצה בצורה כזאת. ויש אחד שכן יכול, יש צדיקים, שהם כן יכולים להוכיח, לבוא ולהגיד, ועד רבה, אם מישהו בעל מידות וצדיק, ויבוא אליך, יגיד לך בנועם, ילטף אותך, יגיד לך, תשמע, אתה צריך לשפר את המעשים שלך, תקשיב, זה לא דרך, זה לא ככה, בוא תתחזק, בוא תשפר את המעשים, כדאי לך, הכל בנועם. אז בוודאי שהדבר הזה יגרום לך לרצות להשתנות. והפוך, הפוך. וזה מה שהיה עם רבי אלעזר ברבי שמעון. שאותו אדם, מה הוא אמר לו? יחזיר לו בחזרה. הוא אמר לו, כמה מכוער האיש הזה. איזה מכוער אתה, המעשים שלך, כמו שחזל מפרשים, המעשים שלך מכוערים, אתה עושה כל מיני דברים מכוערים. אז כמו שלמדנו, זה נקרא תוכחה, אבל תוכחה לא נעימה. ואם לך, להגיד לך, אתה רשע, אתה זה, אתה, למה? תבוא, תגיד הפוך, כמו שדוד המלך אמר, אשרי האיש, אשר לא הלך בעצת רשעים, לא בצורה של תוכחה, אלא בצורה של אשרי, אשריך, כמה טוב ללכת עם אנשים טובים, להתחבר לחברים טובים, כמה זה טוב, כמה זה יקר, למה הכל ככה? ואז אותו האיש אמר לו, לך אל האומן, תלך, מה אתה שואל אותי למה אני מכוער? לך תשאל את האומן, את בורא עולם, למה הוא יצר כלי כזה מכוער? נורא והיום, מזעזע. ואז רבי אלעזר ברבי שמעון הבין את המשמעות של מה שהוא עשה, ואז הוא בא והלך אחריו, אמר לו, מבקש ממך סליחה, ירד מהחמור, אמר לו, תקשיב, אני מבקש ממך סליחה, והוא הולך, הוא ממש נפגע, זה פגע בו. תחשבו, עכשיו בא איזה מישהו, אומר לך, טוב, נגיד, אתה יודע איזה מכוער אתה, בסדר. נגיד שאתה דומה לקוף, נו, אז מה? אז מה צריך להגיד לך, הנה בננה, לקוף? לא. זה מה שהוא אמר לו, אמר לו, תראה כמה אתה מכוער. הוא בא והבאיש את ריח הנשמות, מה שנקרא, הוכיח אותו בתוכחה המגולה, ואז האיש הזה ממש, זה כאב לו, זה... ואז הוא לא רצה למחול, לא רצה לסלוח לו. וככה רבי אלעזר הולך אחריו, והוא הולך אחריו ומבקש, בבקשה, תמחול לי, תסלח לי, תמחול לי, תסלח לי. הגיעו לעיר הזאת שרבי אלעזר, העיר של רבי אלעזר, וכל בני העיר שומעים, מרד ההתרה, הרב הראשי, הרב הגדול מגיע, רבי אלעזר ברבי שמעון מגיע. מי לא מחכה לו? כל אנשי העיר עומדים ומחכים לכבוד הרב שיבוא. ואז רואים את האיש הזה, והאיש הזה אומר, למי? תגידו לי, אני שומע אתכם אומרים, יחי אדוננו ועשו שערים, כל השירים ששרים יהמים על ימי מלך, וכל השירים ששרים לכבוד הרב שמגיע, כבוד הרב מגיע, איזה אור. אז הוא אומר, למי אתם קוראים רבי, רבי, הרב, למי אתם קוראים? אמרו לו, זה שהוא הולך מאחוריך עם החמור. אמר, לא? לזה אתם קוראים רבי? מה באמת? זה רב? הלוואי שלא ירבו כמותו בישראל.
נורא והיום, להגיד את זה על רב גדול, על צדיק גדול, להגיד דבר כזה, שלא ירבו כמותו בישראל, אוי ואבוי. אמרו לו, מה? מה? למה אתה מדבר ככה על הרב? מה קרה? אמר להם, בואו, בואו, זה שאתם קוראים לו הרב, בואו אספר לכם מה הוא עשה. אמר לי ככה, ואמר לי כמה מכוער זה, וכל אנשי עירך מכוערים. אמרו לו, תקשיב, בוא תקשיב, אנחנו לא יודעים למה זה קרה, לא מבינים למה זה קרה, בוודאי יש כאן דברים נסתרים, הוא התכוון אולי ככה, אולי התכוון ככה, אבל אנחנו מבקשים לך רק דבר אחד. בגלל שזה הרב שלנו, אנחנו מבקשים ממך, תמחל לו, תסלח לו. כי באמת הוא לא, הוא כנראה לא התכוון לדבר הזה. אמר להם אותו האיש, רק בגלל שאתם מבקשים ממני, רק בגלל זה, לא בגלל שהוא מבקש סליחה, לא בגלל שהרב מבקש סליחה, בגלל שאתם התלמידים אתם מבקשים סליחה בשמו, רק בגלל זה אני מוכן למחול ולסלוח. מיד ככה חזל מספרים, מיד נכנס רבי אלעזר ורבי שמעון לבית המדרש, וכל בית המדרש מלא באנשים, מלא מלא באנשים. ואז הוא עומד ואומר, לעולם יהיה אדם רך כקנה ולא קשה כארז. למה? כי הקנה, למה זה דומה? אדם עכשיו פוגעים בו, הוא אומר סליחה, ישר הוא סולח. לא, מה פתאום, לא סולח לך, מה פתאום? אתה תבקש סליחה קודם כל, קודם כל אתה תגיד סליחה. לא, לעולם יהיה אדם רך כקנה. קנה, להיות רך. ביקשת סליחה? ביקשו ממך סליחה? תסלח. אל תהיה קשה, אל תהיה כזה. מה זה זה? אמרו לך סליחה, אתה בסדר, אני סולח, מה קרה? אני גם, הילדים שלי נורא ביניהם, לפעמים יש ביניהם מה לעשות, ילדים רבים. אז אני אומר, תבקש סליחה. אומר לו, סליחה, ישר אומר, אני סולח. ישר. טוב, זה לא לפעמים בלב וזה, אבל... זה עוד דברים, אבל לפחות תסלח. ואל יהיה קשה כארז. כי הארז, כמו שאמרנו, זה קשה, לא, אני עומד על שלי, מה פתאום שאני אסלח, שיבוא הוא, יבקש סליחה, וזה וזה. גם אותו האיש, זה לא נקרא זכור לטוב, כי מה? אם הרב ביקש ממך סליחה, טוב, הבן אדם, עכשיו, איך מבקשים סליחה? פעם ראשונה הוא בא, אומר סליחה, לא סולח? לא סולח. פעם שנייה בא, אומר סליחה, לא סולח. פעם שלישית בא עם עוד כמה חברים, ככה, כי זה בושה. עכשיו תחשבו, כל החברים עומדים ואתה עומד מבקש סליחה מהבן אדם הזה, זה בושה. ואם הוא לא, אם הוא אכזרי ולא סולח, אז זה בעיה שלו כבר, זה לא בעיה שלך, אבל אתה לפחות תבקש סליחה. זה נקרא לרדוף שלום, לרדוף אחרי השלום. ובסופו של דבר שהוא דרש את זה, הוא אמר, אז חז"ל אומרים, אתם יודעים, ספר תורה, תפילין ומזוזות. עם מה כותבים? עם קנה, עם קולמוס. ובגלל זה זכה הקולמוס, הקנה, שיכתבו איתו דברים כאלה קדושים. למה? כי זה מעיד על השלום, כמו אהרון הכהן, שזכה, אוהב שלום, רודף שלום, תרדפו גם אתם. כל טוב עד הפעם הבאה.